קבלו את השבת החדשה של ערוץ הספורט. שבת נונסטופ ב-5 ספורט ו-5 ספורט HD. ב-4 מתכוננים לערב של ספורט עם שבת במגרש. ב-5 המשחק המוקדם מהליגה הספרדית. ב-7 חוזרים לשבת במגרש עם כל התוצאות וכל העדכונים. ב-7:30 פותחים את המחזור עם משחק השבת בליגת ווינרסל. וב-9:30 שער השבת עם כל האירועים מליגת העל. שבת נונסטופ ב-5 ספורט ו-5 ספורט HD.